Parashat Chukat, Sefer Bamidbar, Perek Yud Tet. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו, והיזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים, ושרף את הפרה לעיניו, את עורה ואת בשרה, ואת דמה על פרשה ישרוף. ולקח הכהן עץ ארז, ואזוב ושני תולעת, והשליך אל תוך שריפת הפרה, וכיבס בגדיו הכהן, ורחץ בשרו במים, ואחר יבוא אל המחנה, ותמה הכהן עד הערב. והשורף אותה יכבס בגדיו במים, ורחץ בשרו במים, ותמה עד הערב. ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת, למי נידה חטאת היא. וכיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו, ותמה עד הערב, והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם. הנוגע באמת לכל נפש אדם ותמא שבעת ימים. הוא יתחטא בו ביום השלישי וביום השביעי יטהר, ואם לא יתחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יטהר. כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא את משכן אדוני תמא, ונכרתה הנפש ההיא מישראל, כי מן נידה לא זורק עליו, תמה יהיה עוד תומעתו בו. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל יטמע שבעת ימים, וכל כלי פתוח, אשר אין צמיד פתיל עליו, תמה הוא. וכל אשר ייגע על פני השדה, בחלל חרב או במת, או בעצם אדם, או בקבר, יטמע שבעת ימים. ולקחו לתמם מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, והיזה על האוהל ועל כל הכלים, ועל הנפשות אשר היו שם, ועל הנוגע בעצם או בחלל, או במת או בקבר. והיזה הטהור על התמם ביום השלישי וביום השביעי, וחיטאו ביום השביעי, וכיבס בגדיו, ורחץ במים, וטהר בערב. ואיש אשר יטמע, ולא יתחטא, ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני טמא, מי נידה לא זורק עליו, טמאו. והייתה להם לחוקת עולם, ומזה מי הנידה יכבס בגדיו, והנוגע במי הנידה יטמע עד הערב, וכל אשר ייגע בו הטמא יטמע, והנפש הנוגעת תטמע עד הערב.